לפני שנה וחצי גילתה שר בוסטנאי שהיא חולה בסוכרת. כשרק הובחנתי והגעתי לבדיקה הראשונה אצל הרופא הסוכרת שלי, דבר ראשון שהוא אמר לי זה בואי נתחיל טיפול תרופתי. ושיניתי את אורח החיים שלי בצורה כזאת שבאמת היום אני מצליחה להתאזן יפה. שר אמנם מאוזנת יפה, אבל בשביל להמשיך לשמור על זה, היא צריכה לקבל בכל חודש די מקלונים לבדיקת רמת הסוכר בגוף, אלא שכאן מתברר שקופת החולים מקשה עליה. הבעיה היא שכל חבילה של סטיקים כזו מכילה כמות מאוד מאוד מוגבלת של סטיקים. הייתי רבה עם כל הרוקחים. זה פשוט לתעתי חוסר אחריות. אחרי מאבקים רבים, הצליחה אמנם בוסטנאי לקבל מרשם למקלונים שיספיקו לה, אבל השיחה הזאת עם בית המרקחת של מקבי ממחישה את קשיי המטופלים. שלום, אני משתמש בסטיקים לבדיקת סוכר, והרופא אמר לי לבדוק 3 פעמים ביום, אבל אמרו לי בבית מרקחת שאני יכול לקבל רק חבילה אחת בחודש. אם אתה לא מקבל אינסולין ורופא מחליט שאתה כן צריך, אז חובה להגיש בקשה לוועדה בשביל לעשות אישור חריגה. אבל אי אפשר לקבל אוטומטית? אוטומטית לא. אם לקחת כבר אחת, אז זה לא יעבור לנו במחשב. כל קופסה לא מסובסדת עולה 100 שקלים לפחות ללקוח. וכך, יכולות קופות החולים לחסוך מיליוני שקלים על גב הלקוחות החולים. ירידה חדה של רמת הסוכר מסכנת את חיי החולה בצורה מיידית, ויש לתקן אותה מיד. ולא תמיד המטופל מרגיש בירידה הזאת, לכן יש חשיבות למדידה. גם מי שמצליח לקבל יותר מקופסה אחת של מקלוני בדיקה, מגלה שזה לא תמיד מספיק. יש מצב של תמידי של לחיות על הקצה, כשאתה עם סוכרת ובטח ובטח, בטח ובטח כשאתה ילד. כל הזמן מנסה להשיג עוד ועוד ציוד, לשמור, להתקמצן, לשמור קצת בצד שיהיה לך ליום סגרי, כי בעצם המשמעות של להיות יום אחד בלי הציוד שלך שאתה רגיל לו, המשמעות היא לשנות את שגרת הטיפול. אז עד שקופות החולים יבינו את המשמעות, החולים ימשיכו לרדוף אחרי הרוקחים. אני לא מתייאשת וכן נלחמת בטלפונים על גבי טלפונים וללכת למרפאה ולחזור, אבל זה לא, זה פשוט מצב אבסורדי. מקופת חולים כללית נמסר בתגובה, המקלונים מסופקים על פי המלצת הרופא המטפל ומצבו הרפואי של כל מטופל. מקופת חולים מכבי נמסר בתגובה, מספר המקלונים לחולי סוכרת נקבע על פי הצורך של החולים. במקרים שבהם נדרש היקף גבוה מהמקובל, ניתן לכך אישור. לא ידוע לנו על בעיה או תלונות בנושא.